מסכת נשים א' בעצם עוסקת בנשים מנהיגות בתנ"ך, במקורות. ומה שהיה באמת מאוד מאוד מעניין אותי, א', להשתמש בטקסטים מהתנ"ך, מהמקורות היהודים, על אותן נשים, גם לקחת את הטקסטים המקוריים, וגם לצד זה להביא את הפרשנות של נשים. הקמתי קבוצה של נשים, עשינו מפגשים, קראנו את הטקסטים, ובאמת בעקבות זה, אותן נשים שהשתתפו בפרויקט הזה של מסכת נשים א', כל אחת כתבה את הפרשנות שלה. יצרתי מספר עבודות, שמצד אחד גם כתבתי, לקחתי חלקים מהטקסט, מהתורה, בתוך העבודה, ולצד זה את הפרשניות של הנשים. וכל פעם יצרתי איזשהו דימוי אחר. מסכת נשים ב' בעצם עבדתי על סדרה של עבודות, שבע יצירות, שבעצם זה מסכת נשים הנביאות בתנ"ך, שבע הנביאות. פניתי למשוררות, עשיתי איזשהו חיבור בין הנבואה הנשית מהמקורות, והשירה, היצירה של נשים, היצירה מתחברת לעוצמה האדירה של נבואה של נשים. באמת, דרך היצירה הזאת, זה גרם לי גם לצלול לתוך אותן דמויות, במקורות היהודים. זה הסיפור של מסכת נשים, זה בעצם לשבת ביחד, לפרש ביחד את המקורות, להביא את הזווית הראייה שלנו כנשים, לתוך הטקסטים, לקחת אותם להיום, לנו, למצב שלנו כנשים. זה גם כאילו ללמוד ביחד, לפרש כל אחד עם הפרשנות שלה, להפוך את זה לאיזושהי יצירה שכוללת גם את הציור שלי והשילוב של הטקסטים. תראי, אני אקטיביסטית, פמיניסטית, מזרחייה, דרום תל אביבית. כמו שאני בחיי האישיים, אני עושה כל מיני פעולות, א', להעלאת תודעה, לשינוי המציאות, לקידום של שוויון. גם העבודות שלי הן באמת מאוד מכוונות, זאת אומרת, הן יוצאות מתוך תחומי העניין שלי. האישי או הפוליטי בסופו של דבר. אומנות בשבילי זה מאוד מרכזי בחיים שלי, שבבגרותי הבנתי שאני רוצה גם לעשות אומנות, שתשאף לייצר שינוי.